Da-da-dam dam da-da. אנשים עומדים בתור, עוד לא 7 בבוקר, אלוהים ישמור. עוד לא הספקתי להכין קפה, והיא מדברת לא יפה. עמדה 6 כבר תפוסה עם פתק צהוב, מיכל כאן יושבת, אז כדאי לך לעזוב. אכן שמח עם המלכות, למרות שהבאתם לי עצבים. רוצה לכן להודות על תקופה יפה, לחיי התחלות חדשות. קצת ספייס מתוקות, מכן לא יזיק, יותר מדי צמוד, זה התחיל להעיק. אחת מסתבכת להוציא מספר מסתבר, ורוני צועקת, תעבירי הפוך ומהר. יש לך חולשה למספרים לא מזוהים, שחררי ילדה, הם ממילא לא מבינים. ענבל חושבת שהיא כאן לבד, כפו לי למוות, זה לא ממש נחמד. ועוד פעם השאירו הרבה בלגן בדלפק, אני לא מתפלאה שמכון שינה לא נסרק. כן לא יזיק. נתראה במטרו.